חטא דאיקה אנא. אני ירא שמיים, אני ירא חטא, ולכן אתה יכול להוריד ירא חטא. אז יש לנו את לוי שהיה גם ירא שמיים וגם ענב, וכל אחד מוריד אחד. אז המהרש"א אומר כבר להגיד שאני ענב זה קצת בעיה, או אני ירא חטא גם כן זה בעיה, אבל הוא אומר שכדי, הם אמרו את הדבר הזה כדי שלא יהיה טעות במשנה, זה היה הרעיון שלהם. אל תגידו טעות במשנה, ובשביל זה אפילו אחי אמרו שאני ענבה, אני יראת חטא, תוריד את זה. ולא זוכר בשם מי זה, אבל נאמר שהבעיה שאת שניהם ביחד, זה מה שהם אמרו. יראת חטא וענבה הייתה ברבי, וכל אחד אמר שלא אין את הענבה ולא אין את היראת חטא, כל אחד בנפרד. יש וורד של הגויין כאן. מה? יש וורד של הגויין. מסכת סויטו, ואני עושה את הסיום, גם על מסכת סויטו וגם על ש"ס בבלי. פעם ראשונה. אדרן הלך מסכת סויטו וש"ס בבלי ואדרן הלך. אדרן אלון. דעתן הלך מסכת סויטו וש"ס בבלי דעתן אלון. לא ניסני שמינוך מסכת סויטו וש"ס בבלי ולא ניסני שמינון, לא בעלמא דין ולא בעלמא דאוסיף. אדרן הלך מסכת סויטו וש"ס בבלי דעתן אלון. דעתן הלך מסכת סויטו וש"ס בבלי דעתן אלון. לא ניסני שמינון מסכת סויטו וש"ס בבלי ולא סיסני שמינון, לא בעלמא דין ולא בעלמא דאתי. אדרן הלך מסכת סויטו וש"ס בבלי ואדרן הלך. אדרן אלון. דעתן הלך מסכת סויטו וש"ס בבלי דעתן אלון. לא ניסני שמינון מסכת סויטו וש"ס בבלי לא סיסני שמינון, לא בעלמא דין ולא בעלמא דאוסי. יהי רצון לפניך אדוני אלוהינו לאבוסינו, שתהא סויר עשכו אומון וסינו בעולם הזה, ושאי עמנו לעולם הבא. חנינו בר פופו, רבי בר פופו, נחמן בר פופו, אחוי בר פופו, אבא מאורי בר פופו, רפרם בר פופו, רוחיש בר פופו, סוכו בר פופו, אדו בר פופו, דור בר פופו. הערב נא אדוני אלוהינו, אס דברי תורתך בפינו, ולפי סמכו בית ישראל, ונהיה כולנו אנחנו וצאצאינו וצאצאי עמכו בית ישראל. כולנו יודעי שמך ולמדי תורתך, מאויבי תחכמנו מסביסך כי לעולם היא לי. יהי לי תמיד בחוקך למען לא יבוש, לעולם לא ישכח פיקודך, כי בם כי יסוני. ברוך אתה אדוני, עמדני חוקך, אמן אמן אמן, סלע ואל. מועדים אנחנו לפניך אדוני אלוהינו ולאביסינו, ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש, ולא שמת חלקנו מיושבי קרונויס, שאנו משכימים והם משכימים, אנו משכימים דברי תורה והם משכימים לדברים בית תהילים. אנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים ומקבלים שכר והם עמלים ואינם מקבלים שכר. אנו רצים והם רצים, אנו רצים לחיי העולם הבא והם רצים לבאר שחס, שנאמר ואתו אלוהים תורידנו לבאר שחס, אנשי דומים מרמו, לא יחצו ימיהם ואני אפתח בו. יהי רצון לפניך אדוני אלוהי כשם שעזרתני לסיים מסכת סויטו וש"ס בבלי, כן תעזרינו להתחיל מסכתות וספרים אחרים ולסיימם ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי סלמות תורתך באהבו, וזכות כל התנועים ואמוראים תלמידי חכמים יעמוד לי ולזרי ושלא ימוש התורה מפי זרי וזרע זרי עד אילום, וסיסקהם בי ויסלחךו, תנחהו יסוך, ושורבךו תשמור עליך, והקיצויסו היא תשיחךו. יביא ירביו עמך ויוסיפו לכו שנויס חיים, אורך ימים בימינו, בשמאלו אושר וכבוד, אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יבורך את עמו בשלום.